טוב, 31 לשלישי, 2021, אנחנו בעוד סרטון. תודה שאתם מצטרפים חברים. מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו נעשה סרטון סיכום, רבעון ראשון של 2021, אנחנו כרגע ב-31. כן, ותכף נתחיל את חודש אפריל. אז ככה. לפני שאני מתחיל, כמובן, אם אתם לא רשומים, תירשמו, תעזרו לי לקדם את התוכן הזה קדימה ביוטיוב, אני עובד קשה בשביל זה, מעלה כמעט כל שבוע בין 3-4 סרטונים, בימים שיש לי זמן, בשבועות שיש לי זמן אני מעלה יותר. כמובן, כל מה שאתם רואים בסרטון לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי, זו דעתי האישית בלבד, ולמטרות ביטור. אוקיי, טוב, אנחנו מתחילים, אז ככה. יש לנו שיא חדש, יש לנו שיא חדש בתיק 2020, שימו לב, אנחנו נוגעים כבר ב-190 ואפילו זה 191, נכון לרגע זה, 191,000, סרטון שעבר ראינו על אזור ה-186, אז קפצנו ביומיים, אתמול אני לא עשיתי סרטון, אבל היה גם איזה קפיצה של 1.5%, היום אנחנו קופצים בעוד 1%, ובואו נעשה קצת סיכומים, אז רווחים מעסקאות פתוחות וסגורות נוגעים לראשונה ב-40,000 בתיק שלנו, ואפשר לראות את זה פה. אנחנו נכנסים לסטטיסטיקות, לעסקאות, עסקאות פתוחות וסגורות. שימו לב, אתם הולכים לפוזיציות סגורות. שימו לב, אנחנו נוגעים כמעט ב-40,000, 39,900, כמעט 40,000, ושוברים סים. כן, שוברים סיים, לא צריך להתלהב יותר מדי בסך הכל. חודש מרץ. חודש מרץ, אפשר לראות את זה בסטטיסטיקות, שברנו את כל הסיים של הרווחים בחודש מרץ, אנחנו כמעט עם 15,000 שקל רווחים. 15,000 שקל, אני מאמין שבסוף יום אנחנו נראה את זה אפילו באזור ה-16,000 שקל, כי זה לא כזה מעודכן. אז חודש מרץ מאוד מאוד רווחי, עובר כמעט את כל החודשים מבחינת רווח בשקלים, אבל באחוזים זה לא החודש החזק ביותר. יש לנו חודשים כמו מאי, אוגוסט, כן, אז חודש מרץ כרגע עם 8% רווח, ואפשר לראות שבסיכום, אני חושב שהשנה הזאת עם 8%, כי יש לנו את חודש ינואר עם מינוס 3% בערך, וחודש פברואר עם פלוס, וחודש מרץ עם 8%, אז זה אומר בערך שיש לנו 8% רווח השנה, נכון ל-31 השלישי. כן? כמובן שזה לא מדויק לגמרי. 99%. אוקיי, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה. אז אמרנו שיא חדש של 191, רווחים עסקאות פתוחות נוגעים לראשונה ב-40, חודש מרץ עם רווח יוצא דופן של אזור ה-15,000. נמשיך הלאה, איך אנחנו ממשיכים מפה? כן, חברים? אוקיי, הדבר הראשון והחשוב, שומרים על פוזיציית מזומן של בין 10% ל-20% מהתיק. חברים, זה תלוי בכם, אבל פוזיציית מזומן כלשהי, יש אנשים שירצו 30%, 40%. אפשר ללמוד מוורן ברפט, הוא מחזיק בערך 30%, 40% מזומן. אז מי אנחנו? כן? כמובן, לא להיות עד הגרון בתוך השוק. לא להיות עם כל הכסף שלכם, פלוס יש אנשים שנמצאים עם כל הכסף, פלוס מינוף. אוקיי? הם ייקחו על הופעות, ייקחו מהסבתא, ייקחו מהדודה, וישקיעו בזמן שהשוק יורד. התחת שלהם הולך להישרף, אוקיי? אז כרגע אנחנו עם 190,000, אז אנחנו נרצה פוזיציית מזומן של בערך 19,000-20,000 בחוץ, מוכן לכל קנייה ולכל מצב. אוקיי? 19,000, 20,000, 10,000, 30,000, תלוי בכם. אוקיי. 2. מבינים שהתיק והשוק
יכולים לנוע מפה לכל כיוון, כן? בין 10% ל-50% למטה, זה יכול לקרות, זה קרה. לא סביר שזה יקרה מחר, אבל זה יכול לקרות, כן? זה יכול לקרות, זה קרה, זה יכול לקרות. חשוב מאוד להבין את זה, כן? וכמובן, אפס ציפיות למה שיקרה מעכשיו. אפס ציפיות עם מקסימום קבלה, זה אומר שאנחנו מוכנים לירידות, אבל אנחנו גם נקבל באהבה עליות מחירים. אוקיי. שלוש. אגב, אנחנו גם נקבל באהבה ירידות מחירים, זה בסדר, ואנחנו נוכל לקנות בזול יותר. שלוש. השוק לטווח קצר הוא מכונת הצבעה, לטווח ארוך הוא מכונת שקילה. קנו חברות טובות במחיר סביר. כן? לטווח הקצר השוק ירוץ עם המניות שכל הגיימסטופים, כל חברות הצמיחה מטורללות, הנפקות למיניהם, בסופו של יום השוק ישקול אותם, כן? השוק ישקול אותם ויביא אותם למחיר הנכון. אז קנו חברות טובות במחיר סביר לסיכום. כן? ארבע. מחיר סביר זה לא אומר מחיר בדולרים, זה אומר מכפילי רווח נורמליים, מכפילי הון, מכפילי מחירות נורמליים. כן? ארבע. דו מה אתם מחזיקים, כן? לא רק מה החברה עושה, דו גם מה היחסים הפיננסיים, תנודתיות, מצב חוב וכיוצא בזה. יש עוד דברים לבדוק. חמש. גוונו את התיק, אבל אל תגזימו. לא צריך לגוון עם 9,000 חברות, כן? אם אתם בקטע של לגוון עם 200 חברות, אז פשוט לקנות את ה-S&P ואת תל אביב 125 ונסגור עניין, כן? אז לגוון. אבל לא צריך להגזים. אבל אפשר לראות שזה די עזר לנו לאחרונה. החזקה במניות בתל אביב, שימו לב. ההחזקות שלנו בתל אביב ממש עשו רבעון חזק מאוד. אפשר לראות פה ביצועים. Year to date. שימו לב לחברות המנצחות Year to date, שזה אומר 3 חודשים אחורה. מתחילת השנה. יש לנו פה את ליזי, EOG משאבים, אבל יש לנו גם את רלקו, את כליל עם 30%, את רלקו עם 33%, יש לנו את טופ עם 28%, יש לנו את דימרי עם 22%, אבל בסך הכל דימרי אצלנו כבר שנה, פלוס עם 90% כבר. אוקיי? אז לגוון, אבל לא צריך להגזים. כן, בין 20 מניות ל-10, אולי 30, אם אתם יכולים להיות 30 מניות, זה אחלה. בשבילי מספיק 20. זה לגבי הגיוון. שש, שימו לב, לסיכום, כן, שש לסיכום. ככה, השקעה במניות היא מרתון ולא ספרינט, כן? אין לאן לרוץ אחרי כל מיני מכשירים פיננסיים חדשים, חברים, אפשר לקנות ואפשר למצוא חברות טובות במחירים סבירים, כן? ושימו לב, השקעה היא מרתון ולא ספרינט. זה לא שאתם נכנסים ויוצאים, נכנסים ויוצאים. השקעה במניות לטווח ארוך, חברים, שנה, שנתיים, שלוש, יש לנו ריבית דריבית שנותנת לכם יופי של רווחים לאט לאט, כן? יופי של רווחים, אבל זה נושא לסרטון אחר. צברו ניסיון בעסקאות, פיתחו איזה ספר, שבו, תלמדו, ותנו מנוחה לקבוצות הוואטסאפ והפייסבוק, שגורמים לכם לטרלול מוחי, לריצה, כניסה, יציאה, כניסה, יציאה ממניות, המון המון פעילות. ולסיום, וורן באפט לא היה אייפון וגם לא מחשב בימים הכי חזקים שלו, שהוא עשה 50% לשנה. למי שרוצה לקרוא את הספר שלו, יכול. כן, לוורן באפט לא היה מחשב, לא היה אייפון, לא היה את כל הטרלול הזה. בטוח שלא קבוצות וואטסאפ, טלגרם, וכל רשת חברתית שתבוא כרגע יהיה לה קבוצות תרלול של מניות. חברים, קבוצות תרלול. אפשר להיכנס, אפשר להסתכל, אבל אפשר גם להתעלם. אוקיי? יאללה, אז נעשה איזה הצצה על התיק, כבר דיברנו מלא פה.
נעשה איזה הצצה דתי ככה לסיכום, נראה איפה אנחנו עומדים. אמרנו אז 40 אלף רווח בעסקאות הפתוחות והסגורות. בואו נסתכל על החזקות. איפה אנחנו עומדים? אקספנג מזנקת היום ב-7%. רלקו ממשיכה ימים נהדרים, 57% כבר. ליזי מתחזקת. פייסבוק 2.6, פייסבוק החזקה הגדולה ביותר בתיק כרגע, $3,250. אפל הולכת להציג בקרוב מוצרים חדשים, חדשים, כן, מוצרים חדשים ישנים. בסך הכל התיק נראה ירוק. בין הירדות יש כמה חברות שמתממשות למטה, כמו איסטה בית שמש, דימרי, מג'יק, כמה חברות בתל אביב. אפשר לראות שמג'יק כבר נמצאת במינוס 10%. אני שוקל להמשיך לקנות אותה. שוקל. ובכלל, אני הולך להמשיך לקנות מניות. כרגע אין לי הרבה אלטרנטיבות. גם אם השוק ירד וגם אם השוק יעלה. אוקיי? זהו. יאללה, זה היה סיכום חודש מרץ ורבעון ראשון של 2021. ספרו לי אתם איך עבר עליכם הרבעון הזה, תכתבו לי למטה, דעות, תגובות למיניהם. יאללה, עד כאן, נתראה בסרטון הבא.